גלוי וידוע די כאן. כי הנה הפילוסופים נראו להשיג עניין להשגחה פרטית, כמו אין אדם נוקף אצבעו מלמטה, אלא אם כן מכריזים עליו מלמעלה, זה קשה להם, כיוון שהוא יתברך יכיל ומיוחד. אחד האמת, אם כן איך ייתכן ידיעת השם יתברך הפרטים והשגחה פרטית לתת דעתו על עניינים רבים, שהרי זה בחינת ריבוי. וחז"ל קיבלו לתאר את זה ודיבור אחד באומרם גלוי וידוע לפני, שאין ידיעתו יתברך כדמיון ידיעת האדם. איזו דבר שדעתו השיג הדבר, הוא מתחילה לא ידעו. כשיודע הדבר, דעתו מלובשת בידיעה זו, מחשבה זו, שנותן דעתו להשיגה, שנותן דעתו להשיגה. כן, וקודם ידיעתו היה דעתו פנוי. וזה מבחינת שינוי והפעלות, שאין כנמעלה, ידיעתו יתברך שיודע כל העולמות ופרטיהן. אין העניין שדעתו מתלבשת ונתפסת בזה, אלא הדרך גלוי וידוע שהכל גלוי וידוע לפניו יתברך ממילא. ואין צריך להיות נתפס ומתלבש בו הדבר לדע. ומכל שכן... רגע, אז אז רק נסכם את דעת עכשיו, שמה ראינו. שהשאלה היא כאן איך יכול להיות שיש, למעשה, הקדוש ברוך הוא צריך לבוא לדעת. מה זה הדבר הזה? וירדע נא ויראה. איך יכול להיות הדבר הזה? אז מתבאר שקצעקתה, ככה מפורש, שזה משהו שעולה מלמטה למעלה, וזה מידת הדין, זה הנוקבה, שהיא עולה למעלה, וזה נקרא מלך במשפט ימיד הארץ, כמו ברחל בא. אז עכשיו, השאלה, איך זה יכול להיות שהקדוש ברוך הוא צריך לדעת? זאת אומרת שאצל הפילוסופים, זו הייתה שאלת ההשגחה. שאם אתה אומר שהקדוש ברוך הוא משגיח בברואים, למה הפילוסופים לא רוצים להגיד שהקדוש ברוך הוא מתערב? כי אם הוא מתערב, אז הוא לא אחד. מה ההוכחה? שכדי שהוא ידע איזושהי ידיעה פרטית על מישהו אחד, זאת אומרת שיש פה פרטים, זאת אומרת שפעם אחת הוא אוחז בזה, פעם אחת הוא אוחז בזה. זאת אומרת, אחרת, מה שייך לדעת? אם אתה אומר שהוא כל הזמן יודע, אז יופי, זה שפינוזה מה שנקרא. זה נחמד מאוד. זה הפתרון דרך אגב של שפינוזה, של הסיפור הזה. שבא ואומר שכל הפרטים כולם למעשה אחד. בעצם אין פה פרטים. משהו אתה חייב לשחרר את הריבוי בו. או תשחרר את הריבוי בפרטים, או שתגיד שהקדוש ברוך הוא גם ריבוי. או שיש פה שינוי לפחות. אז לכן הם מאוד התקשו עם הדבר הזה. הפתרון של היהדות, שהוא פתרון דרך אגב לא של הרמב״ם, אלא פתרון כנראה של החסידות, אני לא יודע אם מישהו אמר את זה לפני זה, זה לחלק בין שני צורות של ידיעה. כן? ועל ידי זה שאני מחלק בין שתי צורות של ידיעה, שאחד אני קורא לו ידיעה ממילאית, ואחד אני קורא לו ידיעה דווקאית, כן? או בפועל אחר כך אם זה אור מקיף ואור פנימי, הממילאי זה מה שנקרא אור מקיף, כן? הוא יודע אותם במקיף, זה בדרך ממילא. ואם הוא רוצה לשים את דעתו על מישהו באופן פרטי, זה נקרא כבר אור פנימי, זה כבר משהו אחר. אבל באופן כללי ההשגחה היא, זה דווקא עולה בקנה אחד קצת עם הרמב״ם, שאומר שההשגחה היא יותר כללית. אבל בכל אופן, זה נקרא השגחה ממילאית או ידיעה ממילאית. מה הוורד כאן? איך אפשר להסביר את זה? זה היה נורא מעניין שאתמול בערב, אתמול שקחתי את הילדים שלי, את הבן הקטן מהבית ספר, אז עשו להם זריקות או עושים להם זריקות חיסונים. ושאלתי איך עובד חיסון, שאמרו להם שכנראה שמכניסים חיידק מוחלש. אז זה לא מסוכן? נכניס חיידק לגוף. אמרתי, כן, זה באמת מאוד מסוכן להכניס חיידק לגוף, אני לא חושב שמכניסים חיידקים לגוף. אז שאלתי, אז איך עושים את זה? אז מה, נותנים תמונה של החיידק. אמרתי לו, כמו במשטרה, שאתה רוצה לשלוח לכל התחנות משטרה, שידעו שיש איזה פושע. אז שוכרים, אני לא צריך להביא את הפושע עצמו, אז שוכרים תמונה שלו. זה נכון, לא. למה לא? כן חיידק מוחלש. לא, לא, מכניסים את האנטיגן. אני לא חושב ששמים את החיידק. אז כל התורה שלפעמים אפשר לחלות מהחיסון. לא, לא, לא חולים מהחיסון, אלא הגוף מגיב לו, כי האנטיגן כאילו זה משהו שהתאי החיסון תוקפים, או מזהים את זה. הם מזהים את האנטיגן ומבינים כאילו שיש משהו, אז הם מתחילים לתקוף, אבל הם לא... אנטיגן זה משהו מאוד ייחודי, לא? כן, האנטיגן הוא כבר יוצר מה... זה מערכת חיסונית של הגוף כבר. אז איך נותנים לכל אחד את האנטיגן שלו? כמו אצל כולם, אותו אנטיגן. אותו אנטיגן? כן. זה סוג דם, לא?
יכול להיות שקצת משתנה, זה לא מספיק משתנה בשביל שיהיה משהו. בכל אופן, אז הוא, משהו מאוד ייחודי זה כל תא אצלנו. שכל תא, זה אתה לא יכול להעביר מגוף לגוף, לכן יש... לא, זה משהו אחר, על התא עצמו, שזה כמו חותמת כזאת, שלפי זה התאי החיסון יודעים אם זה, כן, אם זה שייך לגוף או לא. זה מאוד ייחודי, זה אומרים כאילו שההתאמה היא אחד למיליון או אחד לשני מיליון, משהו. אבל באנטיגנים זה פחות או יותר כל חיידק מייצר איזשהו חלבון מסוים. יש חלבון מסוים שאותו התאי המערכת החיסון. בקיצור, נותנים תמונה. אז הוא שאלתי איך נראית התמונה הזאת. מה זה? תמונה כל כך קטנה שאנחנו לא יכולים לראות אותה אפילו במיקרוסקופ הכי טוב, אי אפשר לראות איך זה נראה. אבל אנחנו יודעים איך לגרום לגוף לייצר את זה, אנחנו יודעים איך לעשות את זה. ואז ברגע שיש לו תמונה, הוא שומר בזיכרון שלו את הכל, ואז אם חזוך לי, תוקף החיידק האמיתי, אז הוא כבר מכיר אותו, יודע שזה חיידק, הוא לא צריך לחכות שהוא יתפשט, הוא תוקף אותו על ההתחלה וגומר אותו. אז בגלל שעסקנו בזה כל השבוע, אז אמרתי, והשאלה שלך זה בדיוק הדוגמה של ההבדל בין ידיעה ממילאית, לבין ידיעה דווקאית, כאילו בין אור מקיף לבין אור פנימי. שבאור מקיף אני יודע שיש לי גוף, אבל אין לי מושג איך הוא עושה את הפעולות האלה. ואם הייתי נכנס כאילו לאור פנימי, אז זה כאילו לזהות מהם התהליכים שגורמים שהגוף שלי ידע איך להילחם בתופעה הספציפית הזאת. למה זה חשוב? בגלל שהוא, אחד הדוגמאות שהוא הביא לנו, אתם זוכרים, זה היה קצת אומר את זה מהר, אבל שהראיה שאנחנו יודעים את עצמנו בידיעה מקיפה, זה שכשאנחנו רוצים להרים את היד, מיד מתרוממת. זה היה הדוגמה שלו. אז מה הרעיון פה? שאין פה תהליך. זאת אומרת, אני לא צריך לדעת איך. זה מה שבעצם הוא מתכוון. זה לא כאילו שאני צריך לשלוח מסרים ולהתחיל לבנות את כל התמונה, איך אני מזיז את היד. זה אין לי כזה טוב. זה, קורה, זה נקרא מימילה. בדרך מימילה זה האור המקיף. מה זה האור הפנימי? זה שאם אני בא בתור מדען או בתור רופא ואני מתחיל לחקור איך זה קורה, אז זה תהליך מאוד מאוד ארוך. ואז פתאום אני רואה גם כאילו שכאילו הבן אדם עושה את כל הדברים האלה, או הגוף עושה את כל הדברים האלה, זה וזה וזה וזה. אבל זה תהליך מאוד ארוך ומסובך, עד שאתה מגלה את זה, עד שאתה מבין וכו' וכו' וכו'. זה נקרא ידיעה פנימית. כאילו זה משהו אחר לגמרי, ברובד אחר לגמרי. אז רואים שממש יש את זה גם באדם, אותו הדבר, שאני יודע את הגוף שלי ברמה שאני יכול להפעיל אותו, אבל להתחסן בפני משהו אין לי מושג, לא יודע. אבל אחרי שחקרנו, פירקנו את זה הרבה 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 פעמים, זה נקרא אור פנימי, כאילו עד שזה בא בהשכלה, עד שזה בא בהשגה, אז אני כבר, זה נקרא כבר שאנחנו יודעים. אז למעשה, צריך להגיד שזה בדיוק מה שהאדם, זאת אומרת, האדם הוא מבחינה רבה, הוא עיני השם המשוטטות בארץ, כמו שאנחנו תכף נראה. זאת אומרת, כל הפעולות שאנחנו עושים כדי לגלות את העולם, או אפילו בתוך התורה, שכאילו, כל מה שאנחנו לומדים, זה בדיוק מה שמתכוונים, שכל מה שתמיד ותיק עדית לחדש כבר, נאמר למשה מסיני, אבל זה נאמר בדרך מקיף, זה נאמר, זה לא הפרט עצמו. אחר כך דבאת וחקרת, אז גילית את האור הפנימי, את ההשגחה הפרטית על אותו פסוק, מה בדיוק אפשר להוציא מזה? מה זה נדע מקף אצבע? באמת מימלא ולא פרטי. אדרבה, זה בדיוק העניין, נוקף אצבע. אז לא ברמה הפרטנית, זה ברמה של... כן, זה ברמה של נוקף... עד הרמה של נוקף אצבע, זאת אומרת, במקיף, אז הכל לגמרי, לגמרי... בוננות זה כבר... אבל מה שאתה כבר תעשה בפנימיות, זה כבר יש שם... בכל, אתה צריך להגיד להשם, זה ככה וככה אני מרגיש. שזה אחד הדברים שנורא נורא קשה לקבל את זה, שלמה אני צריך לספר לקדוש ברוך הוא, איך אני מרגיש. זה כאילו זה... הוא יודע. כאילו יודע. לא. הוא יודע איך אתה נראה. הוא יודע איך אתה מתנהג. הוא יודע כל הדברים שהם כלפי חוץ, כי זה מה שרואים כלפי חוץ. עושים לרבי נחמן עכשיו. נכון, נכון, אותו הדבר. וברגע שאתה, ככה נבין את זה, ברגע שאתה חושף, אתה נהיה עיני השם, משוטטות בארץ, קודם כל משוטטות בתוכך. לדע כליות ולב. כאילו, איך אני מרגיש? מה אני עושה? איך אני, לאיפה אני הולך? מה הצרות שלי? מה זה... עד שאני לא אומר את זה, כאילו זה לא נודע. זה לא, ולכן באמת, רק מתי זה היה? כצעקתה, כשגדשת שער, שמשהו עולה למעלה, שמישהו צריך, תראה מה עושים לי פה. או שבמצרים, אחר כך, אותו מאמר שבהמשך בפרשת שמות,
ואמר מאוד דומה, שהוא גם כן דן באותה סוגיה, אז ויזכו, ואז וידע אלוקים. אז מה זה וידע אלוקים? שם הוא מסביר שזה כבר ידיעה פנימית, זה כבר לא ידיעה מקיפה. אז מצד אחד הכל מושגח, לא קורה כלפי חוץ שום דבר שלו, אבל מצד ודאי שיש מקום לגילוי שלך, יש מקום לחיים הפנימיים, וכל החיים הפנימיים, וכל החקירה בתוך התורה, וכל הלימוד בתוך התורה, וכל החידוש בתורה, זה הכל צריך לספר, זה הכל צריך... זה משגחה היא שטחית כזאת, זה מה שאתה אומר, כאילו... אם אני לא אומר, אז בעצם השגחה היא מרפרפת כזאת מעל. כמו שאתה מבין גם כלפי... כאילו זה... כלפי אנשים אחרים. יש שגחה פרטית, אתה יודע. כן, כן, ודאי. תהיו כל אחד מה קורה איתו. יודע לכל אחד, מה קורה איתך. אבל לא ברמה... כמו שאתה לא יכול לצפות שבן אדם אחר יבין איך אתה מרגיש. אני לא יכול לצפות, אבל יש שגחה פרטית שיודע כל אחד ברמה של הקישקס מה קורה איתו. אתה אומר עכשיו שזה בעצם זה משהו... ברמה של הקישקס במקיף. אבל לא ברמה של של ההשגה בתחושה. זה צריך הסבר. לא. זה צריך הסבר, כי... כי מה? כי זה צריך להסתדר לכאורה. השאלה שלו לכאורה היא מצוינת. הרי כשאנחנו מדברים על, מדברים על מקיף, אנחנו רואים שהשגחה פרטית זה חמר הבא שם טוב אפילו... כן, פרטי. עד... בסדר, כן. עוד פעם, זה מה שנקרא, או מקיף, כך הוא משגיח על הכל. ושאתה בא ומספר שהנה עכשיו הפעולה היא נעשית על ידי ככה וככה, היא מרגישה ככה וככה, היא זקוקה לככה וככה. זה כבר התרומה שלך בידיעה הפנימית. אז אדם יכול להיות בעצם שחקן כל החיים שלו, ולכאורה לא יודע מה קורה אצלו בפנים. נכון. ריבונו של עולם, נו. ממש כאילו מפספס את התפקיד שלו. עזוב על בן אדם, אני אומר, מבחינת ריבונו של עולם, הוא כאילו לא יודע מה קורה אצלו בפנים, כי הבן אדם משחק את החיים בעצם. מה? הבן אדם, הוא הולך, לומד, מתחיל, בפועל בפנים הכל אצלו רקוב, אז מה? זאת אומרת, כבר ריבונו שלהם לא יודע מזה? מה זה הכל רקוב? תסביר לי. הכוונה שהוא לא מאמין, הוא רק חי בתוך מסגרת של סביב. מה, שיש לו ניסיונות, שהוא בפנים נלחם? אז הוא ניסיון, אני אומר לך, בן אדם, שהוא פשוט... מה, אז עוד פעם. אני אומר, מבחינה חברתית, הוא הולך בדרך של להיות אדם דתי. יופי, נו בסדר. אוקיי. אז אני אומר, לפי זה אתה אומר... אבל זאת התמונת היהדות הקלאסית. אם אני לא רימיתי אף אחד. נו. אפילו אם נורא רציתי. לא מספר לו, אני נורא רציתי לרבות אותו. אבל בסוף לא רימיתי אותו. רואים את זה, רואים את הדבר, את הפעולה רואים. כן? לא רואים את המניע כאילו. אני מבין, אז את המניע הוא לא רואה. זה מה שאתה אומר, אני לא... המניע הוא רואה על ידי הנשמה. זה בדיוק העניין. שגם אם אתה לא אומר שום דבר, אז יש מה שאנחנו אומרים, שבכל לילה הנשמה עולה למעלה, לתת דין וחשבון. מה היא נותן דין וחשבון? הנשמה זה העיני השמש אותות בארץ. הוא כאילו עושה את החשבון מה היה כאן בפנים. אז מה זה חוקר כליות בלב? על ידי הנשמה, באמת הוא חוקר. אפשר להוסיף נדבך נוסף שהוא כן יודע, הוא כן יודע ברמה הפנימית, אבל גזרה חוכמתו שזה יבוא לידי ביטוי שאתה תגיד את זה. לא רק גזרה חוכמתו. זה נמצא באיזושהי הצפנה מסוימת, אבל... לא הצפנה, אתה החלק ש... אבל גזרה חוכמתו שזה לא יבוא לידי ביטוי עד שלא תגיד את זה, שלא תוציא את זה החוצה. זה לא שהוא לא יודע במקום, זה ריבונו של עולם. אבל ברמה המעשית כביכול... שעד שעיני השם לא יחזרו למעלה להגיד, יצעקו, זה כאילו לא נשמע. למרות שהוא יודע, אבל ככה גזרה חוכמתו שזה... מה התמונה של היהדות הקלאסית? היא בדיוק ככה, מה זה משנה? איזה... הפוך אפילו. כאילו היום רוצים להגיד הפוך. בסופו של דבר, כל מי שיש לו תמונה של יהדות קלאסית, זאת אומרת, זה לא משנה שום דבר, איזה מאבקים עברת, זה לא משנה כמה היה לך קשה, זה לא מעניין אותנו שום דבר, רק מעניין אותנו דבר אחד. בסוף איך התנהגת? זה התמונה הקלאסית. ועד כדי כך דנים את האדם, שבאים ואומרים לו, כל מה ש... זה לא משנה שיש לך יצר פי מיליון יותר גדול מהשני, זה לא משנה שנכשלת כי ככה וככה. העיקר בסופו של דבר איך התנהגת. זה הפוך ממה שלנו. מה? זה הפוך ממה שכל הזמן מלמדים. זה מה שלנו. אתה נמדד לפי מידת האור. זה חידוש של החסידות. לפי מידת המאמץ, אבל לא לפי מידת ההישגים שלך. באמת החידוש הזה זה חידוש של החסידות. זה באמת לא בתמונה הקלאסית. מה הוא אומר את זה גם? הוא כותב את זה שבדורות האחרונים מעשה קטן יהיה כמו של התנאים בתקופתם מעשה ענק. כי הניסיונות והקושי למאמץ... בסדר, נכון, יכול להיות שכבר ברגע שאתה מכניס... כי במאמץ, זה נמדד במאמץ, לא בתוצאה. ברגע שאתה מכניס את התמונת עולם. גם אתה נהיה, זה לא מסולם של ערכים. כוונה טובה, כדי שאנחנו מצרפה למעשה. יש דברים שהם... יכול מספיק שאדם יחשוב טוב, או שהוא יהיה לו כוונות טובות, הוא ירצה לעשות משהו טוב, נגיד, ולא עלה בידי. עדיין זה נחשב, זאת אומרת, הפעולה של המחשבה... בסדר, המחשבה זה גם סוג של דיבור מאוד פורטל, זה משהו. לפי הקבלה, במחשבה יש לה כוח יותר מהמעשה.
נכון שזה בכוח ולא בפועל. זה חידוש של הקבלה, זה לא היו מקבלים את זה, מצוות אינן צריכות כוונה. לא היו, התמונה הקלאסית של הרמב״ם לא תקבל את זה, לא תקבל את הסיפור הזה. תגיד, בסופו של דבר זה רק משנה מה עשית. אני לא יכול לשפוט אותך לפי זה, שקדוש ברוך הוא אחר כך ישפוט אותך, אתה תעמוד לדין ותצטרך להגיד מה היה. כן, כאילו מתאר לעצמו, יש כזה דבר, אתה צריך להגיד מה היה, ואז יש לך חשבון. הרמב״ם כותב, הוא היודע, והוא המדע, והוא הידוע, ומידיעת עצמו יודע כל הנמצאים וכל הנמצאים. כן, באיזה אופן? לכאורה. באור מקיף. באור מקיף, שם, מילי. לכן זה פותר את הבעיה. כמו שאומר עד הקיש, לכאורה, זה עד ה... בגלל שידיעת עצמו, כל הנבראים כולם, זה כמו בידיעת עצמו, שהוא יודע את עצמו. זה... יש איזשהו חוט דק שם. טוב, אולי היציאה מהכוח אל הפועל, באמת, זה מה שבכוח הכל ידוע. בסדר, בואו נראה עוד. אז הם אומרים, גלוי וידוע, שאין ידיעתו כדמיון ידיעת האדם, איזו דעת שדעתו השיג הדבר. ומתחילה לא ידעו, כשיודע הדבר, ראי דעתו מלובשת בידיעה זו, מחשבה זו, שנותן דעתו להשיגה, וכנותו היה דעתו פנוי. והרי זה בחינת שינוי והתפעלות. מה שאין כאן למעלה, ידיעתו ידבר שיודע כל עולמות פרטיהן, אין העניין שדעתו מתלבשת ונתפסת, אין תפיסה שם. אלא על דרך גלוי וידוע, שכל גלוי ודפנה ויתברך ממילא, הוא לא צריך, אין צריך להיות נתפס ומתלבש בדבר לידע אותו. ומכל שכן, ממה שמחיה ומהווה הדבר, שלא על ידי התלבשות בדבר, כי אם על ידי היותו סובב כל עלמין. הרי אם לעברו אותו מספיק לו סובב כל עלמין, אז כל שכן לדעת אותו מספיק לו סובב כל עלמין, הוא מקיף. וכל שכן, וקל וחומר, שידיעת הדבר ופרטיו, אין צריך להיות על ידי התלבשות ותפיסה בדבר. כן? לא צריך את הידיעה הפנימית הזאת. היא פשוט לא נזקקת. אז אתה מקשים, כאילו, אז חסר משהו. לא חסר, כי אני ממלא את התפקיד השני. את הדבר הזה שכאילו זה חסר, זה מה שהאדם עושה. למען נפח מתוכן נפח, אז הוא גם חלק מאלוק הממה. זאת אומרת, זה גם מעשייה של השם שלו. צריך לומר שיש את הקשר הזה בין אור הפנימי לאור המקיף. ברור, זה הכל אחד בסופו של דבר, אבל אי אפשר להגיד שזה הקדוש ברוך הוא עושה, כי אם אתה תגיד ככה לא עושה, אתה מבטל את הבחירה. נכון, לא אתה אומר, לא מבטל את הבחירה, אתה מבטל את הריבוי. אתה בהכרח תבטל את הריבוי. זה מה שהוא טוען. כן, בגלל הפילוסופים. כן, טוב, זה בגלל שהם לא, אין להם את העניין של בסקירה אחת. בסדר, אז אין להם ההבדל בין מקיף לבין סובב. השאלה מה, איך הם מתרגמים איזה שעון פילוסופית, לא יודע. אבל... נגיד היום במציאות של היום, הם היו יכולים לטעון שאנחנו חיים כמו בתוך ענן כזה, שענן, נגיד, משהו מבחינת טכנולוגית. כן. נו, אז... זה בדיוק מה שהם מנסים להגיד. לכאורה זה גם עונה על הבעיה, כי ענן יודע את כל הנתונים שבפנים, ויודע גם בכל קובץ. אבל הוא לא יודע. והכל הוא יודע. נו, אז... אבל הוא לא יודע. אבל עדיין אתה קובע. עדיין אתה קובע מה יהיה בענן. הוא יודע הכל, אבל אתה קובע, אתה מכניס את זה שלך. גם לא 100% מדויק, אבל יש לי, זה הכל צפוי והרשות נתונה. כאילו, נכון? אני חושב שמאוד היום אנשים מרגישים שצופים בך על הכל. וכאילו כל הסיפור הפך להיות, אז איפה נשארתי אני? אז הוא אומר, אני נשארתי בנשמה שלי. כולם מבינים את זה, כאילו שיש איזה משהו עצמי, שאי אפשר לקחת את זה. כל הסיפור נגיד של 1984 של ג'ורג' אורוול, זה בדיוק עובד על הרעיון הזה, שמישהו מסתכל עליך כל הזמן, צופה ומביט, ואף על פי כן אתה עצמאי. אז מה יש לך שאין לו? את העולם הרגשי הפנימי שלי. אז לא אומרים שהקדוש ברוך הוא לא יודע את זה, אבל הוא יודע את זה על ידי. כאילו זה, כאילו אני החלק ש... כמו שכאילו מודיע את זה, אני החלק ש... זה פרדוקס, רבי משה, אתה צריך לנסיע את הפכים בשביל זה, בגלל זה קשה לתפוס את זה. זה ממש נושא הפכים. הידיעה והבחירה זה נושא, זה הפכים, זה שני הפכים שהם מתקיימים בדעת עליון, אבל בדעת תחתון זה פרדוקס. אני תמיד נזהר מלהביא את הדברים האלה, אבל יש איזה, כי הוא אף פעם לא מסביר את זה טוב, אבל זה מוביל לכל מיני בלגנים, אבל יש איזה קובץ של אודיו שלנו, מהרב יצחק, מלפני המון המון שנים, שהוא דן בסוגיה הזאת, ממש בהשגחה פרטית, מישהו לא קשור לשום דבר, שלח לי את זה השבוע, ושאלתי אם אני מזהה את זה, אמרתי כן, זה נמצא אצלנו בגניזה כזה שלא יוצאו מהבוידם. אז מה הוא אומר שמה? הוא אומר, יש בעיה בסוגיה של מצוות ראייה,
כשאתה בא רעיון, כשאתה בא לעולה לרגל, הוא הזכיר את זה גם כאן, יכול להיות שזה אפילו אם היינו ממשיכים אולי היינו מגיעים לזה. אז מה כתוב שם? שכשם שבא לראות, בא להיראות. עכשיו, כשלומדים את הסוגיה, זה נראה לי במסכת פסחים. חגיגה. חגיגה. כן, חגיגה. אז יוצא שהחזן נורא מתקשים שם מי הרואה ומי הנראה. כאילו, האם הרואה זה הקדוש ברוך הוא ואני הנראה, או האם אני הרואה והוא הנראה. כאילו, מאוד מאוד בלגן שם. לא מוצאים את הידיים. טוב, לראות מהשם. אז הוא טוען שהסיבה לזה זה כי... סיבה למה? שהם השאירו את זה ככה, כאילו שזה לא יוצא ברור בסופו של דבר, אם אני זוכר נכון. אבל ככה הוא מציג את זה, שזה בעיה שלמה שם בסוגיה. זה כי הם לא רוצים להגיד לך מי הרואה ומי הנראה. למה? כי מי הרואה ומי הנראה, אם אתה תפסוק בזה לחלוטין, אז זה כבר עבודה זרה. זאת אומרת, זה כאילו, הוא מזהה שזה הגבול של העבודה זרה. מה הרעיון? שברגע שיש צמצום בחלל ומקום פנוי, אז אומר, יש הרבה משקיפים. יכולים להיות הרבה משקיפים. אני משקיף עליך, אתה משקיף עליי, יש ריבוי. תודעות. כל אחד משקיף, כאילו. אז מה זה? אם כל אחד משקיף, אז יש כאן המון תודעות. אז יש פה... מה זה עבודה זרה שאני בא? מה כל כך מפריע בפסל? מה ההבדל אם נשים פסל או לא נשים פסל? מה זה משנה? מה הסיפור פה? כי כל זמן שאתה לא שם פסל, אתה לא קובע מי מסתכל על מי. אם אתה שם את הפסל, הפסל הרי לא משתנה. קובעים או לא קובעים? אחרי שם את הפסל, יודעים מי מסתכל על מי? אז אתה מחליט שהפסל מסתכל עליך. הפסל מסתכל. יש לך משהו, נקודת, יש פה שניים ממש. יש פה מישהו אחר שהוא מסתכל עליי. כמו שאני מסתכל עליו, הוא מסתכל עליי. ואז באותו רגע, זהו, כבר הרסת את הפסל. כבר אין יותר אחדות. לא יכולה להיות אחדות. ברגע שזה דבר נורא נורא חריף. כאילו באותו רגע שאתה אומר שיש עוד משקיף פה, חוץ, אז אומר, אז מה זה אומר לגבי השם? זה לא עוד, זה הוא המשקיף, אז או שתגיד שהוא המשקיף על הכל, וגם מה שאתה קורא לו השקפה שלך, כמו שאמרנו, כאילו אני יודע את הרגשות שלי, זה גם השקפה שלו. יש היום בפיזיקה, זה בדיוק ככה. מה זה אומר? היום מסבירים בפיזיקה. ריבוי לא ריבוי. שהמשקיף... אז זה לא ריבוי, אבל אם אתה הולך... המשקף והמשקיף הם דבר אחד. בסדר, אז אם זה ככה, שהמשקיף זה הוא, אז מי אני? בסדר, אז לא אמרתי משהו שונה משהו בביטול, אבל כשאומרים זה ככה, זה נורא נורא חריף. כאילו, אז מה זה? זה עיני השם, זה עיני השם, זה לא תחלק את זה, לא תגיד זה משהו אחר. עכשיו, הוא אומר, זה מידת הדין, אז מה זה אומר? מידת הדין זה לא הקדוש ברוך הוא. אז האדם זה לא הקדוש ברוך הוא, זה מסוים גם זה. הוא הכל והכל זה הוא. בסדר, אבל לא פעם, זה נהיה נורא חריף. הוא אומר את זה שם גם מאוד כזה, בסוף קשה. אז תבין שמי אתה? אתה חושב כל הזמן, אתה תצא בזול. כן, הקדוש ברוך הוא יסתדר. מה זה יסתדר? אתה לא תסתדר, הוא לא יסתדר, זה אותו הדבר. זה משהו מאוד, מאוד מאוד... קיצר, זה הכל, זה היה מפלא בהשגחה שמישהו שלח לי את זה בדיוק השבוע, שנשמע את זה, זה קטע של 3 דקות. אבל זה מה שהוא מסביר שם. אז כיוון שהוא גלוי וזו, אין שהכלל קושי אותם שהוא בחינת ריבוי, כי זה אינו רק במין ידיעת האדם, שאפשר לו לידע דבר, כי אם על ידי שדעתו משתו מתלבשים ידיעת הדבר. וזהו כי לא מחשבותיים מחשבותיכם, כי הוא גלוי וידוע, ממשכיל להבין דקות הדברים, ולאו כל מוח הסביל דם. זה הרמב״ם כן, בסדר והנה כתיב בסדר, אבל למרות הידיעה הזאת הנה כתיב שיבה אלה עיני השם הם המשוטטים בכל הארץ כי השם עיניו משוטטות בכל הארץ ויש להבין דינם משוטטים ומשוטטות משמע שנמשך לראות ולהיים הדבר על ידי ראייה זו וזה כמו מבחינת התלבשות והדבר הנראה וידוע וזה לכאורה הפר מה שהסברנו בפירוש גלוי וידוע. כי משוטטות, הכוונה שקודם זה היה פה, עכשיו זה פה. זאת אומרת, בדיוק מה שאמרת, שהוא לא צריך להתלבש, הוא יודע את הכל בידיעה מקיפה. עכשיו אתה מסבר שגם, אך העניין כי נודע שבעשר ספירות יש אורות וכלים, כי בחינת חסד וגבורה זו בחינת כלים. אבל האור הוא הערה מאין סוף ברוך הוא, דליו מכל עינון מידות תיאור כלל.
רק שהאור מתלבש בהכלי שהוא חסד וגבורה ושאר מידות שנקראים בחינת כלים שמגבילים את האור, ובהן בעל ידן נמשך האור להיות מחיי נבראים בעלי גבול, להיות התאבות, מיכאל וגבריאל, מחנה מיכאל, מקבלים מבחינת חסד וגם מבחינת גבורה, שאי אפשר להיות המשכה זו מהאור עצמו, כי מלדי הכלים. כמו שאי אפשר להיות השפעת כזה וזה בהנשמה, אלא אם כן מלובשת בגוף, ונותן את הנשמה צדקה לעני על ידי היד הגשמי. ביניך מוכן, על ידי הכלים, דעס הספירות, הוא גם כן מבחינת העלאת הזכות וחוב של כל נברא. כי על ידי שאדם עובר עבירה, קונה לו קטגוריה אחת, נעשה פגם בקטם באותו מלאך הממונה על זה. כי יש מלאכים שמקבלים ממידה זו, ויש ממידה זו, ממידת, כן, חסד ממידת דין. כנ"ל בעניין מיכאל וגבריאל, מלאך זה מעלה הדבר למלאך גבוה ממנו, עד שמתעלה בכלים דעשר ספירות המלכות דאצילות, והם מתלבשים בביאה ובתוך הכלי מלובש האור מאינסוף ברוך הוא, ונמצא על ידי הכלים מתעלה לאור אינסוף ברוך הוא המלובש בכלים דעשר ספירות. ולכן נאמר על ידי, על זה אינם משוטטות שבבחינת הכלים דעשר ספירות. כל הדבר הזה, זה בנבראים, כאילו, וגם המלאכים הם מקבלים, הם נקראים מערי דעיינים, יש מערי דעודנים, והם משוטטים בכל הארץ, אם אמר דם מעלה מעלה ממך, עין רואה, והכלים שייך למור, משוטטים מבחינת התלבשות והדבר. ובהם ועל ידם מתעלה הדבר מבחינת האור מלובש בתוכן מאין סוף ברוך הוא. ובואה על דרך גלוי וידוע, שידיעה זו שבכלים דעשר ספירות, זה גם, עוד פעם, זה השם, זה אותו אור, זה אור אין סוף, אבל הפעם זה כמו שהוא מלובש בכלים. אז כאילו, מה שאני חושב משהו, אני פועל איזושהי פעולה, לא משנה, יש לי איזו כוונה, יש איזה דבר, אז האור אין סוף נמצא פה. אז כאן הוא התלבש בצורה כזאת שהוא שותף לחוויה, כאילו, כן? מה שאמרתי מקודם, כאילו, צריך להגיד לו, כן, אם אתה רוצה ברמה של שזה יגיע מוסבר, אתה רוצה שזה יתגלה לגמרי למעלה, אז אתה צריך גם אצלך, כן, אותו הדבר. זה פשוט מוציא, אנחנו שמוציאים מהכוח אל הפועל. זה נותן תוקף מדהים להתבודדות של רבי נחמן, ממש כל הסיפור הזה, זה עומק נפלא לנושא הזה, כאילו, זה בדיוק הסיפור. ועל ידי זה אינם משוטטים מבחינת גלוי וידוע לאור אין סוף ברוך הוא מלובש בהכלים, כיוון שהאור באמת לאו מכל עינון מידות הוא כלל, אף על פי שמלובש בהכלי. זה עוד פעם, זה גם כן פרדוקסלי. מה זאת אומרת, שאתה אומר, הוא לא, לאו מכל עינון מידות הוא כלל, אבל הוא מלובש בתוך הכלי הזה. אז איך אתה מבין את זה? שיש איזו בחינה של אין סוף בתוך כל חוויה כזאת, בתוך כל תופעה שאני חווה. וזהו תירוץ לקושיית הפילוסופים שאין ידיעה והשגחה הזו גורם מבחינת ריבוי. כי ההשגחה על דרך אינה משוטטות הוא על ידי הכלים כנן. אבל הידיעה באין סוף ברוך הוא המלובש בכלים, מה שיודע ורואה מה שאינה משוטטות, הנה ידיעתו התבואה זו היא בבחינת גלוי וידוע. אז מה הפתרון? שגם כל כלי יש בו את האור מקיף. כאילו לבוא ולהגיד בעצם שלאו כל עינון מידות יהיו כלל, זה כאילו לבוא ולהגיד שהוא מקיף אותו. זאת אומרת, הוא גם את הכלי עצמו הוא יודע בידיעה מקיפה. זאת אומרת, הוא נמצא על כל פרט ופרט, נכון? חייב, וגם על הפרטים. זאת אומרת, למשל, השם יודע שהתא הזה עכשיו, כן, שאני לא יודע את זה, אבל כאילו, הוא יודע שהתא הזה עכשיו עשה כך וככה בתוך הגוף שלי. למה? כי גם על התא עצמו יש לו אור מקיף, וגם יש שם, כן, הוא כאילו הוא נמצא גם עליו, זה הכל, מה שאמרנו, הוא צר צורה בתוך צורה, גם כל הצורות שבפנים, הוא כל, יש, אבל זה ידיעה מקיפה בסופו של דבר. כל חלקיק בגוף יש לו אור מקיף, ולכן הוא יודע את כל החלקיק, ברמה של מקיף. נכון, זה הכל ברמה של מקיף. מה הרעיון של מקיף? זה גם זה משהו משל ונמשל, כמו שלא, בקרונה של מקיף. זה גם סוג של משל, שזה ידיעה שהוא לא מתפעל ממנה, אור המקיף הוא לא מתפעל. נכון, זה מה שאמרנו, שאחרת אם היה זה הרעיון, זאת אומרת, יש פה רק לשונות של משלים של לתרץ את הקושיה של הפילוסופים לכאורה. אבל באמת מקיף, כל חלקיק בגוף מקיף. לכן זה לא שפתאום הוא לא נמצא בפנים. הוא נמצא בכל בחינה, רק הוא לא מתפעל משום הבחינה, מבחינתו. זה הכוונה מקיף. האור הפנימי כבר יש לו התפעלות. בגלל שהוא לא מתפעל, אנחנו צריכים לעשות משהו כדי שהוא יתפעל. אנחנו מבחינתנו עושים את ההתפעלות, מוציאים מהכוח אל הפועל על ידי ההתפעלות. אז אם אנחנו לא עושים כלום, כאילו לא קורה. כמו שאר אמר, אבל צריך לחדש, כל הזמן צריך לחדש. נכון, זה נשאר בכוח, זה נשאר בכוח.
זה, להגיד שאני מבין זה מה... זה פרדוקס. כאילו, באמת זה קשה להבין את זה. זה נשיאת הפכים, ממש. להבין את זה. ממש נשיאת הפכים. צריך לשאת הפכים בשביל להבין את הידיעה והבחירה. עכשיו נראה את ההגה, זה עוד לא למדנו השבוע. ויהיה בפר דה שער א', פרק ח', בשער ד', פרק ת', מניין זה. מוזר פקודי, ראי שלון ב', לכן אמרתי, זה כנראה הגעה של הצמח צדק, מתאים לו ככה. ואילן עיני השם, עיני השם, כולו נט להשגחותה, אין שם וראי מהם לפרשת שופטים. ויש להבין. כיוון לפירוש, עיני השם הם הכלים, דעשר ספירו, דעבר והמלאכים. אם כן, איך שייך שבראי התברך יצטרך להידע את כל הנבראים על ידי אמצעות העשר ספירות? וראי היוצר עין, הלא יביט בעצמו, דביש למה לעניין ההשפעה והמשכת החיות בנבראים, הוא צריך להיות על ידי הכלים, דעשר ספירות, שאם לא כן, לא יוכלו הנבראים לקבל. אז בשביל חיות, שהם ישיגו בפנימיות, שתהיה חיות בפנימיות, זה אני מבין שצריך עשר ספירות, כי הם לא יכולים לקבל את האור אינסוף. מה שאין כן, לדיעת, השם ידבר שיודע את כל הנביאים, איך שייך לומר כן, חס וחלילה. ואם כן, למה צריך להיות בחינת העיניים שהם הכלים משוטטים? זה בוודאי הכל גלוי ויודע לפניו ידבר בעצמו בעת עושה, שלא על ידי אמצעות הכלי כלל. אז מה מוסיפים פה הכלים? כן, הכלים זה הפנימיות. אך העניין, כמו שכתוב, כי כל דעות השם, שיש שתי בחינות בדעת. יש דעת עליון ודעת תחתון. דעת עליון הוא בחינת מקיף וסובב כל עלמין. היינו כי יש בחינת דעת שיודע ורואה הכל. רק שהדעת הוא בבחינת מקיף. דהיינו שאינו מתפשט בעמידות להיות התפעלות מהדבר שהוא יודע או רואה. כי עניין שנאמר, לא הביט אבן ביעקב. שאין הפירוש שלא הביט כלל, אלא כמו שכתוב, ויער אבן ולא התבונן. הוא רואה את זה, אבל כן, מה שאומרים את זה גם על, על צניעות, אותו הדבר. שהיה, אני לא זוכר מי זה היה הרבה הזה, שאצלו היו אנשים מסביב לשולחן. והיו יושבים הגברים, ואז מאוד כעסו עליו, איזה מין דבר זה, איך אתה עושה כזה דבר. אבל הוא התשובה לכולם היום. זאת אומרת, שלא כתוב, איך הוא ענה? הוא ענה, לא כתוב, הסר עיניך מראות רע. לא כתוב, הסר רע מראות עיניך. כאילו, שאתה צריך להחליט שאני לא רואה את זה. אם אתה תחליט שאני לא רואה את זה, זה לא בעיה של הזולת, זה בעיה שלי. עד שאדם יחליט. הוא גם לא יכול להחליט על אחרים, על עצמו יכול. על עצמו הוא יכול לשלוט. אז זה מה שהוא אומר כאן, שהדעת הזאת היא מבחינת מקיף. הוא לא... יש אבן, הוא יודע ש... אולי אפילו יודע שיש אבן, הוא לא רואה את זה. לא מתבונן. כן. לא מתבונן בזה באמת. כמו שכתוב, אם... מה? כאילו, זה מקיף, כאילו, שזה לא, לא פועל עליו, כאילו, שהוא יודע, אבל זה לא... לא משפיע עליו, כאילו, שהוא... באמת, ראוי ככה להסביר, בדרך כלל מסביר, כאילו, שמה אתה יכול לתת להשם, אבל האדרמה, כשכאילו, שגם, שכל העבודה היא צורך גבוה, אף על פי כן, כאילו, לא עשית דבר. כמו שכתוב, אם צדקת, מה תיתן לו? ואז אני אמר, טהור עיניים מראות ברע. הבנת. שאין, כן, שאין ראייתו הרע, עושה רושם והתפעלות כלל. כי שממית בידיים תתאפס. ומשם מקור הסליחה והרחמים, שאין מגיע שם שום פגם, והוא למעלה מהכלים דעשר ספירות. כל זה דעת עליון. רק הפגם והשכר והעונש, כל הסיפורים האלה של שכר ועונש, מה זה אומר? להחזה, כל הסיפור של, שהשם רוצה שיראו אותו בצורה מסוימת, הוא נמשך על ידי הדעת המתפשט. זה לא, זה כמו הדעת התחתון, הדעת המתפשט. סתם בכוונה, מה הכוונה? זה כוונה שיש דעת מוחין, ויש דעת שבין כתפין, של המידות, שהוא תוצר של המידות. הוא מקשר בין המידות לבין המוחין. אז זה נמשך על ידי הדעת המתפשט, ונמשך במידות, ונקרא דעת תחתון, והוא המתלבש במבחינת ממלא כל המין, היינו בכלים דעשר ספירות. דאבי. ולכן ידיעה זו היא על ידי בחינת עיני השם שהם הכלים והמידות. אז כאן זה יותר מובן. אז, כאילו, ברגע שפיצלת את ידיעתו כאן לשניים, שיש עוד פעם, ידיעה מקיפה וידיעה פנימית. אז הידיעה הפנימית היא פועלת בעזרת הכלים. אז אם לא הפעלת את הכלים, זאת אומרת, כאילו לא הפעלת את החסד, לא הפעלת את הגבורה, זאת אומרת, עשית את המצווה. אבל לא עשית אותה עם רגש. אז אין לו מה לספר, כאילו, לא, אין
מה שיעלה למעלה. זה מה שאומרים, ש, שמצווה שעושים, שאם אין אהבה ואירה, שזה שני הגדפין, שזה שני הכנפיים, אז זה לא פורח למעלה, אז הוא עושה. זה ככה בעל שם, עוד לא, לכן מה זה, חידוש הבעל שם זה בדעתי, אולי אפשר להחזיר את זה חזרה לקבלה, אבל זה בעיקר בעל שם, שהוא סיפור מפורסם, שהוא נכנס לזה בכנסת, אמר אי אפשר להיכנס. אין מקום. שכל התפילות תקועות. לא עלה שום דבר. אף אחד לא, כאילו הם תקועות כאן, אף אחד לא עשה מהם כנפיים כדי שהם זה, אז כל, בגובה הרצפה, כל מנה עד למעלה בתפילות. אז הוא ככה עבד קשה קשה כדי לפנות את ה... את התפילות מהבכנסת, שיהיה מקום להתפלל עוד פעם. זה דבר מדהים. מה זה אומר? שכאילו שאתה... שלכן כנראה בן אדם גם מתעייף. כי הוא עושה איזה מצוות אנשים מלומדה, הוא עושה איזה בלי ה... בכלל, כל ההבנה כאילו שיש לי עולם פנימי, והעולם הפנימי הזה אמור להשתתף עם הקדוש ברוך הוא. זה לא אומר שלא היו תמיד צדיקים שידעו. אבל שבן אדם פשוט חושב על זה היום. היום, הרי... יש ביטוי שאני משתגע ממנו, אבל אני משתמש בו כבר, כי כל העולם משתמש בו, הוא חורה. תעשו ערבית. תעשו ערבית, כן, מה נעשה ערבית? מה אתה, אתה עושה פה ריצוף? מה זה הדבר הזה? אבל זה בדיוק ככה, כאילו, צריך לעשות, צריך לגמור, כמו התפילה. יאללה, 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 אז מה, השעון דופק. אז ברור שאחרי כמה זמן נמאס לך. איך זה יכול לא להימאס לך? כל התפילות תפוקות. מה שאדם לא אוהב, זה בדיוק ההפך. אז הוא עושה זה ככה. לא, זה או אהבה או שנאה. אז בסוף הוא ישנא את זה. מה הכוונה? זה עול. אז זה לא היה תמיד ככה, היו יהודים פשוטים שבאמת לא ידעו משום דבר, סתם קבלת עולניקים, קיבלו עול ועשו וזה, ורואים שהיום זה לא, חלק גדול מאנשים זה לא עובד. אז יש קבלת עול, אבל... המציאות היא תורפת אותנו, היא תוקפת אותנו, זה לא הפעם שהייתה שלווה, הייתה נחת, איך אתה יושב להתפנת, אתה בא, נכנס לתפילה, אתה, יאללה, צריך לצאת, אוטו, צפירות, עניינים, מציאות לא נורמלית, מחרשה מחכה לך בחוצה, הפרת חכה, הסוס יחכה, מה? צריך ההתנתקות הזאת. אנשים שנמצאים בפנסיה, אני רואה שיש להם קצת את זה. באמת. יש להם את השלווה הזאת של הזמן, והנחת, והלימוד. אין משהו שתוקף אותם. דיברתי עם מישהו שאומר לי, תשמע, היום אני יכול ללמוד בנחת. שום דבר לא רודף אותי. ישבתי, למדתי, הבנתי, נהניתי. יש את זה. היום המציאות היא תוקפת. בסדר, באמת בלימוד התורה יותר קשה לעשות את זה מצוות אנשים מלומדה. זה לגרוס זוהר, לא יודע, משהו כזה, זה מצוות אנשים מלומדה. אין הרבה דברים כאלה בתורה שאתה יכול פשוט, אולי כמו שאנחנו עושים חיטת, כמו שעושים רמב״ם בסופו של דבר, כי יש כל כך הרבה, אז אתה... אבל באופן כללי, המקום שהכי סובל מזה זה התפילה. כאילו... אבל זה מה שאומר, שאם אתה לא תעשה את זה עם דעת תחתון, אז הדבר הזה לא עולה למעלה, כאילו אין לו מה להחזיר, אין לו שום דעת תחתון. חסידות לפני התפילה, מהסיבה הזאת אני מבין. בגלל זה רבי נחמן כתב שצריך לעשות מהתורות תפילות. מהתורות תפילות. מהתורה צריך לעשות תפילה. אמר לנו, לומד, מתפעל מהלימוד, יש לו את ההתפעלות, אז עכשיו כן יש כנפיים, ואז הוא נכנס לתפילה. אז כל זה, זה המקום של הבחירה, אפשר להגיד, זה המקום של העבודה שלך. וזה מה שנקרא, עיני השם הם המשוטטות בארץ. זאת אומרת, האור אינסוף, כמו שהוא מתלבש בדעת תחתון, כשהוא נכנס לתוך הכלים. אלא לפי שידיעה זו שהשם דרך יודע הכל, סליחה, ותדע... אתה צריך לומר שהתפעלו בכלים או שהתפעלו בנפש? רגע, דילגתי. שעל ידי זה נמשך ההתפעלות שכר ועונש הפגם מגבע כלים דייקה, מה שאין כן על ידי הידיעה שבדעת עליון, שלא על ידי הכלים דייס הספירות, אף על פי שהכל גלוי וידוע, אלא נמשך מזה התפעלות. אני רוצה להגיד שבכלל אין שם שכר ועונש. זאת אומרת, באור המקיף אין באמת שכר ועונש. זה מה שאמרנו, איפה שאין התפעלות, זה לא שייך. כן, שמה שהנשמה עולה למעלה, לתת דין וחשבון, שכל הדין זה רק דין על מה ש... על איך אתה חי עם עצמך. בסופו של דבר. על ההתפעלות. לא, אני אומר שעל המעשים עצמם, החיצוניות, אין על זה שכר ועונש. כן. איך... לא ידונו אותך, זה כי אין שם התפעלות. זה הכל נגזר מראש, זה הכל ככה ממילא.
השאלה היא על מה אתה עושה, מה אתה עושה עם זה. זה כאילו שאם בן אדם... זה איך אתה רואה את הדברים. אם בן אדם חטא, אז מה הוא צריך לעשות? קורבן. או לעשות תשובה. בסדר, אבל מה עם המעשה שהוא עשה? לא, לא נחשב. זה גזור. אין מה לעשות. למה? הזדומנות יכולים להפך לזכויות גם. בדיוק, למה? כי אין שם התפעלות. כי זה גמיש, זה גמיש. זה השאלה, מה אתה תעשה עם זה? כן, תמיד שואלים, אבל הוא רצח מישהו. לא, אני רצח ונגזר כשנברא העולם. זה לא קשור לשאלה כאן, אצלך, זה איפה אתה תהפוך את ה... אם אתה יכול להפוך את החובה הזאת לזכות. איך זה זכות? תן דוגמה, זה יותר קשה אם שמישהו רצח בכוונה, אבל נגיד שמישהו רצח לא בכוונה. שהוא אינה לידו, שוגג. אז מה, איזה זכות יש בזה? שמשמור זה קורה המון, כן, בדיוק. יש לי סיפור אחד שאני תמיד מספר על מישהו שממש בהתחלה נרסו לו החיים, ואחר כך בנה אותם מחדש. הוא הבין שאם הוא הרג את האבא של הילדים האלה, אז בגלל שהקדוש ברוך הוא רוצה שהוא יטפל בהם. זה הפך להיות זכות, כאילו זה הפך... הוא לא התכוון לזה. שלו היה חבר שלו, זה היה משהו מטורף לגמרי. אז אחר כך הוא הבין שזה קח לו זמן, לא יודע מי הסביר לו את זה, הוא היה שבור במשך זה כמה שנים, לא תפקד לו שום דבר. עד שפתאום הוא הבין שלא יכול לשנות את מה שהיה, הוא יכול לשנות את המשמעות של זה מבחינת החיים שלו. אז במקום שזה יהיה כאילו מה עשיתי, מה עשיתי, שאז אתה לא יכול לעשות שום דבר, מה אתה לא בא לבית. אבל עכשיו מה שאתה תעשה עם זה, אם אתה צריך להפוך את זה לזכות או לא, זה היה החידוש. זה באמת הפך להיות זכות, הוא גדל חמישה יתומים. לא כל אחד מגדל חמישה יתומים. אני חושב שאנחנו מחזירים את הכל לנקודת ההתבוננות של האדם. זאת אומרת, איך האדם רואה את זה? לא הכל, אבל... שם נקודת המחירה היא כאן. אבל שכר ועונש, כן. השכר ועונש זה רק על מקום הבחירה. לא יהיה שכר ועונש לא על מקום הבחירה. אבל הבחירה, איפה נקודת הבחירה נמצאת לכאורה? היא נמצאת באיך שאני רואה את הדברים. הרי איך שאני מסתכל, שהפרשנות שלי על המציאות יכולה להיות לכאן ולכאן. זה ראיתי שרבי יצחק כותב, זה מה שכתוב בספר יצירה, עומק טוב ועומק רע. נכון, זה דעת. אומר שיש חמישה ממדים. יש את ארבעה ממדים של הפיזיקה והמדענים יודעים, ויש עוד מימד של הנפש, שזה נקודת הבחירה, שזה עומק טוב ועומק רע. זאת אומרת, מה זה עומק טוב? אם אני מסתכל על המציאות עם אלוקות בתוכה, זה נקרא עומק טוב. אתה יודע שזה... ואם אני חושב שזה משהו נפרד, שכאילו הקדוש ברוך הוא לא פה בהשגחה פרטית, זה לוקח את כל המציאות מבחינתי לצד הרע. וזה הבחירה בעצם. זו נקודת הבחירה העיקרית. זה השני איתרים של אדם. איך אני מפרש את המציאות, אני מכניס לתוכה אלוקות או לא? כל מה שקורה לאדם בחיים, זה... זה שני האיתרים של אדם. עומק טוב ועומק רע, זה החסדים והגבוהות של הדת. טרין של דת המתפשט. כן, שדווקא של דת המתפעלת. זה מיד. מיד אדם מתפעל מהפרשנות. בספר לוחמי הדמעות הוא כותב את זה, כמו הגדירת העומק טוב, בסיפור שהוא מספר שם. כן, זה מסביר שזה. לא יודעת את המשמעות הזה, עכשיו שאני מבין את המשמעות הזה. אבל זה... מה שאין כן, הידיעה שהקדוש ברוך הוא יודע עתיד מעשה אדם קודם שנעשה, אינו על ידם כלל. זה לא קשור בכלל למלאכים ולכלים ולדעת המתפשט, לדעת התחתון, כי אם הידיעה הזו היא במקום גבוה מאוד, מבחינת דעת עליון. ולהיות דעת זה בחינת מקיף ולא מכריח את הבחירה, שאינה אדם מתפעל מזה, כמו שלא נמשך מדעת זה התפעלות אפילו בעמידות עליונים. זה לא עובד לא לכאן ולא לכאן, אין התפעלות, כאילו כאן אפשר להגיד שבמידה מסוימת עליונים ותחתונים זה דבר אחד, לכן אין התפעלות מאחד לשני. כן, זה עיקר מה שהוא רוצה הרי להגיד, שבעצם הכל אחד. פתרון של הפילוסוף נגיד הכל ריבוי, אז גם הקדוש ברוך הוא ריבוי. פתרון של התורה זה להגיד זה הכל אחד, לגמרי. אז לכן אין פה להיות מזה שכר ועונש, לא יכול להיות פה שכר ועונש, לא שייך פה כלום, גם לא שייך פה בחירה. איפה לא יכול להיות שכר ועונש? בחיצוניות, במקיף. במקיף. אם אין התפעלות, אין התפעלות. שכר ועונש התפעלות. ושיהיה שכר ועונש, זהו דווקא לידי דעת תחתון של ידי הכלים והעיניים. והם בפרד ישר ד' פרק ד' בעניין ידיעה ובחירה שכתב כי יש חילוק בידיעה קודם שיחטא אדם אף על פי שעתיד לחטוא. אף על פי שעתיד לחטוא לאחר שחטא. זאת אומרת יש שני לפני ואחרי. ולפי מה שכתבנו הבן כי הידיעה קודם שיחטא זהו בבחינת דעת עליון. והידיעה אחרי שהוא חוטא זה דעת תחתון וזו השאלה מה אתה תעשה עם זה. לפניכם זה בחירה אחרי זה ידיעה. זו החלוקה של סרבינו. איפה?
לפני כן זה הידיעה. לפני זה בחירה. אני בוחר אם אני חוטא או לא. אחרי שכביכול חטא, אז זה כבר ידיעה. אבל גם לפני. טוב, עוד פעם, שאלה מה... איך אתה מסתכל על זה? זה לא מתרץ את הפרדוקס. לא, לא, בכלל לא. אבל אני אומר ככה רבי נחמן מסביר את התהליך. וזהו שכתוב פרשת שמות, וירא אלוקים בני ישראל וידע אלוקים. פירוש לא שנתחדשה הידיעה, לא שהוא לא ידע שהם נמצאים במצרים ושהם נמצאים בעבדות, אלא שמקודם היה בדעת עליון, שלא נמשך מזה התפעלות להיות עונש לפרעה ושכר לישראל, כן, אנוש למצרים ורפו לישראל. ועל ידי וירא אלוקים, על ידי בחינת עיני השם, לראות המעשה, שצעקו. כשכבר נאמר, זה נעשה בפועל, על ידי זה וידע אלוקים שנמשך בחינת הדעת תחתונה מתפשט במידות להיות שכר ועונש. אז גם כן, אם אתה רוצה שהשם יריב את רווחה כל זמן שאתה לא מכניס את זה למטה, שאתה לא מתפעל מזה, גם הוא לא יתפעל מזה. זה אמרו את זה המון פעמים, שהתגובה הכי גרועה לזה שמישהו חולה זה טוב, אין מה לעשות, ככה זה העולם. כי מה אתה עושה? אתה כאילו בא ואומר, טוב, זה הכל, מה אתה רוצה? זה הכל ידיעה ידועה מראש. מה אפשר לעשות? זה הכל במקיף ככה. ככה כתוב בורא את העולם. אומר, לא, בשמה הוא שם אותך פה עם זה שיהיה לך רגש? כדי שתצעק אליו. ועד שאתה לא תצעק אליו, אז הוא לא, כאילו הוא לא יורד לשנות את המציאות. המציאות לא תשתנה. אין התפעלות. ואתה רוצה כן לגרום להתפעלות. אתה מאוד מאוד רוצה לגרום להתפעלות. תפקיד רציני. זה גם אנחנו צריך לשכנע את הקדוש ברוך הוא. כן, כן. רצח אותו, בצורה הכי פשוטה, שמה זה להתרגש ממשהו? מה זה לפקוט על משהו? זה שזה, זה הדת התחתון שגורם להתפעלות. זה, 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 זה כל כך הפוך מה... יש גישה כזאת, אני רוצה להזכיר, אבל אני אומר שיש גישה כזאת, כאילו שהקדוש ברוך הוא לא משתנה אף פעם. וממילא זה רק בשבילך. בסדר, זה מאוד יפה, אבל... זה עושה כזה מרחק. כן, והשם טוב מאוד נלחם בזה שגם יהודי פשוט יבין שכל מילה שהוא מוציא זה רציני, זה לא... אם אתה מוציא את זה ברגש, זה הדבר, זה כמו שמשה רבינו מתפלל, אין שום הבדל. אתה מכניס את זה ללוז של השם למעשה, לתוכנית העבודה שלו, שאתה מדבר איתו. אני חושב שזה פועל מיד. פועל מיד, באמת זה לא שייך תוכנית העבודה. זה פועל מיד. והנה השגחה הזו מבחינת דעת עליון, על זה נאמר, אין השם אל יראיו. וכתיב עין בעין נראה. כן? זה מה שאמרנו, שהכל אחד שם. זה ממש עין אחת. עין בעין. עין בתוך עין. נראה כדי פירוש... ויד ררה ודף קוף למד ויין שם. יוסף הצדיק זכה לזה, וזהו בן פורת עלי עין, וזכה לזה על ידי ויקרקל יוסף, וזהו טוב עין הוא יברוח, כי נתן מלחמו לדל. אני לא יודע מה הקדוש שם צריך לראות. מזה יובן דה באבון סדום שפגמו בזה, על כן נמנע מהם גילוי, בחינה העליונה זו הממתיק כל הדינים, בחינת ורב חסד, עד כאן הגעה. פגמו בעניין של הנתינה. והנה בזוהר בסבת משפטים... קיבלתי אישור עד שמונה. כמו מעשים של... זה במקיף כמעט עד שמונה. אתה צריך ליצור את זה עד שמונה. והנה בזוהר דסה במשפטים דף קוף זין, פירש מה שכתוב אינם משוטטות, אילן נוקבין. מה שכתוב הם המשוטטים אלה דחורין. אז יש עין נקבה ויש עין זכר. לכן הוא בזוהר ויחי. בפירוש משוטטים הם בתיקוני שכינתא לתתא, היינו כי יש מלאכים שהם מזה ויש מלאכים שהם ממלכות. כמו שכתב ערכו, ראיה משתה בזוהר ראש פרשת שמות, אף ד' בעניין איש וביתו באו, וזה לשונו, מה זה? נפש בתפארת ומלכות. לא יודע מה זה הנון ב' הזה. תפארת ומלכות, הוא רוצה לומר המלאכים שמין הזה והמלאכים שמין המלכות. עד כאן לשון המקדש מלך שם. והמלאכים שהם בתיקון השכינתא היא בחינת מלכות דאצילות נקראים נוקבים. כמו שכתב איזו דף רמז, כן, בפירוש בנות צעדה, ומהווה לאישור בנות צעדה, טוב, הכל כאן, אם לא נמצא כאן איזה משהו שהוא לא מקור, שהוא אומר משהו, אז לא נבין, בלי לפתוח את כל המקורות. צעדות המים אלה הוא עין
אמרנו שהצעקתה זה, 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 זה המלאכים הנוקבים האלה, שנקראים דינא דמלכותא. הם המעלים את הפגם, כן? אז הנוקבה היא עולה למעלה, אז היא מעלה את הפגם. אז זה נאמר, ירדנה וירד, דילגתי קצת עד פה. זאת אומרת שזה עולה עד המלכות האצילות. בכל אופן, אלה המלאכים הנקבות, העיניים הנקבות, שהן עולות למעלה. אבל דווקא הן עולות בגלל הפגמים. ואז זה למה, דנה וירא על ידי מידת החסד. כלומר, דה שזר ובו חסדים, אנפוי דמלכה נעירים, בני המלך הם מאירים, שמה שכתוב, בני השם הם המשוטטים, לשון זכר, שהם מבחינת חורין, שהוא מבחינת חסד, ויראה כצעקתה, שאולי על ידי מידת החסד יימצא להם זכות. אז זה דיברנו כבר על העניין הזה, שמה שעולה זה מידת הדין, מה שיורד זה מידת החסד. ואז בסוף יש את הרחמים. שור זה עניין של ראייה, נכון? כן, שור. שור שחקים הוא ראה. מה שעושה כאילו הבנוע, העניין הזה שמה שמתעורר מלמטה למעלה, מעורר את ההסתכלות מלמעלה למטה. על ידי חסד. ואז בסוף... זה בנות צעדה לשור. כן, הן עולות מעלה. כמובן בעידו זוטה דף ראש צדיק גימן שבחינת ההשגחה לבחינת עיניו משוטטות לשון נוקבה ובחינת דין והשגחה דין והשגחה שלה בחינת עיני השם משוטטים ובחינת רחמים והעניין שהוא הדרך משל כמו שכתוב ושפטו הידה והצילו הידה הידה שופטת וידה מצלת לפי שבכל דבר יוכל ללמד זכות וחובה וכן הרמור הזה על פסינה ליצור ברבנן לדינה דחביב אליי כגופיי כן אז אני לא יכול לדון את עצמי, בן אדם רואה חוב לעצמו. הרי אף על פי שהוא חייב באמת, אינו רואה עליו חובה, שמחמת קירוב הדעת וחביבות מוצא מקום ללמד זכות. מה שאין כן למי שאינו חביב עליו כל כך היה מלמד חובה. כמו שכתוב, וכל יצר מחשבות ליבו רק רע. ועל ידי זה נמשך ואומר שממחה את האדם. אז תכלס, מה שרוצה, שזה... האפשרות של האדם זה להסתכל בעין טובה, הסכמנו את זה מקודם. זה חסד, כאילו, זה גבור, זה מעלה כל החסכונות למעלה, כאילו, כל הפגמים. עין הטובה פועלת במציאות. עין הטובה של האדם מסתכל על המציאות פועלת. זה ממש רב נחמן בריש פי. מה שרב נחמן קודם, שברגע שהם... שודן אותו בקו זכות. מקומו ואיננו, זאת אומרת, אתה מסתכל על האדם, ראש יכול להוציא אותו מקו חובה לקו זכות רק על ידי הסתכלות. כאן זה עוד יותר, שהוא איננו, אני חושב שמה שקורה, שהוא עולה לדעת עליון, אתה מעלה אותו לדעת עליון. שהוא איננו בבחינת נפרד איתו. מבחינת התפעלות, מעלה אותו מתפעלות לאין התפעלות. Mm-hmm. אבל זה צריך למשוך עדיין למטה, מלמעלה למטה, את מבחינת החסד בעולם. ועל ידי זה נמשך, כן, מה שאין כן, מי שאינו חביב אליו כל כך, הרי היה מלמד חובה. כמו שכתוב, וכל יצר מחשבות ליבו רק רע. ועל ידי זה נמשך, ויאמר השם חי את האדם. מחמת זה שיצר מחשבות ליבו רק רע נמשך ללמד חובה ואחר כך ברשת נופתי ואומר שמליבו להוסיף לכללות את האדם בעבור האדם כי יצר לב האדם רע מנעוריו הרי שמסברה זו עצמה פעם אחת אמרת מה שצריך למחוץ אותו פעם שנייה מה אמרת נסלח לו על הכל אז מאותה סברה מצא ללמד זכות שלא יוסיף לכלל את האדמה בעבור האדם והיינו לפי שהיה התגלות מידת החסד על ידי וערך השם את ריח הניחוח שבקורבן שיקריב נוח אז אומר זה מה שאפשר לחסד לרדת כי הוא המשיך הוא העלה את הקורבן הזה והריח ניחוח הוא נותן הקדוש ברוך הוא תחושה של, של, שאמרתי ונעשה רצוני כן, הריח ניחוח שלו ולכן המשיכו גילו מידת החסד ללמד זכות בזו הסברה עצמה שנמשך תחילה ללמד חובה על ידי מידת הדין וזהו עניין החילוק בין שתי בחינות השגחות הנ"ל וזהו פירוש ארדנה כי צעקתה היא הבאה מלמטה למעלה שהוא בחינת גבורות ואור חוזר ולזה נאמר ארדנה לשון ירידה ומלמעלה למטה עדיין בחינת אור ישר שהוא בחינת חסד להשגיח במידת החסד ללמד זכות ויראה כצעקתה הבא אליי עשו דהיינו מבנם גדול מנסו כל כך עד שגם על פי החסד לא יוכל למצוא זכותו קלה אז קלה ואם לא פירוש אולי לידי החסד יוכל ללמד זכות וזהו שכתוב במדרש ירדנה ממידת הרחמים למידת הדין
וזוהר דף קופי עמוד ב', הרדה נם מדרגה דרחמה לדרגה דדינה. שם כתוב הפוך. אי לא, אותו דבר, אותו דבר. רוצה לומר, להמשיך רחמים ממידת הרחמים אל בחינת מידת הדין והרא. והנה רש"י פירש בחומש שהרדנה לימד לדיינים שלא יפסקו דיני נפשות אלא בראייה. מה צריך שיכול לראות? והעניין דהית בתקני זוהר ואילן עשר ספירן אינו נזין כסדרן. אחד אריך ואחד קצור ואחד בינוני. פירוש כי עשר ספירן נחלקים שלושה קווים, קווי מין, חוכמה, חסד, נצח, נקרא אחד אריך. למה? כי החסד נמשך ומתפשט יותר. ולכן הגמילות חסדים היא בין לעניים בין לעשירים. הרי גם לעשיר אפשר לעשות גמילות חסדים. הרי שהחסד מתפשט יותר מהרחמים. שעל העשיר אין שייך רחמנות. כי אם על העני. וקו השמאל, בינה גבורה הוד, נקרא אחד קציר, שאינו נמשך כי אם למי שאגון ביותר. וקו האמצעי נקרא בינוני, שמרחם על מי שנופל רחמנות. והנה יש ראייה ושמיעה. הראייה נמשך מבחינת חוכמה, קו הימין. ושמיעה מבינה קו השמאל. לכן צעקתה זה היה קול. כן? ואם היא צועקת. אבל אני ארדה ואראה. כן, אז דווקא הירידה של קו ימין זה דווקא על ידי הראייה. ונודע מעניין ראובן ושמעון. למה מעניין ראובן ושמעון? שראובן הוא הראייה והוא החסד. ושמעון הוא הבינה, הוא הגבורה פה. הוא כן, שמעון ולוי. שניהם גבורות. ולכן הראייה היא מלמעלה למטה והשמיעה ממטה למעלה. שהאותיות מתעלים ונכנסים לאוזן השומע, ולזה גם כן הראייה נשפלת למטה יותר מהשמיעה, שרואה דבר גשמי, מה שאין כן השמיעה היא רק קול ודיבור. אז לא יודע, כאילו, בדיוק מה הכוונה כאן, אבל הנשפלת יותר, הכוונה היא שהיא לא יכולה, קשה לראייה להתנתק מהחומר שהיא רואה אותו, היא לא קשה, ראייה לא יכולה לראות את הרוחניות שבתוך החומר. כאילו היא לא משיגה אותו בכלל, כאילו רואה רק את החיצוניות. אבל השמיעה, זה יכול להיות שמיעה של דברים מאוד מאוד פנימיים. זה ממש שומע, למשל המאמר הזה, אז זה מעורר ממש עולם רוחני בפנים. זה לא, כן, אז זה אומר שהוא לא ירד כל כך נמוך. שבכל זאת הוא מצליח להתנתק מהחומר. איך בדיוק זה קורה? ברור ששניהם זה קורה על ידי חומר, הכוונה יותר מה מכילים, מה מכיל הראייה ומה מכיל השמיעה. זה בכלל פחות, פעם פחות עניין מה המכניזם שגורם לזה. יותר השאלה הייתה איך זה משפיע על הרואה או על השומע. ולזה גם כן הראייה נשפלת למטה יותר מהשמיעה שרואה דבר גשמיים. שאין כן השמיעה היא רק קול ודיבור. כי הראייה היא מבחינת חד אריך, והיא נודע שיסודה באריך. ובכלל כל צד ימין הוא ארוך יותר, וזהו מה שכתוב, ורדנה ורא, כי הקצעקתה הבא, זהו כמו בחינת שמיעה שמבחינת בינה, קצעקתה, ולכן היא באה ממטה למעלה, והוא בחינת קו השמאל, אבל ארדנה וערא, בחינת ראייה, שהוא בחינת חסדים. אז אני לא יודע אם הרווחנו יותר ממה שזה, עדיין זה נשאר קצת סתום כל הסיפור. אבל איך זה עובד? כאילו יש את הרדנה, והחסדים, יש את הגבורות מלאה, אבל איך זה משפע מי גובר על מי? מתי שהקב ברוך הוא, בסוף הוא משנה מידת חסד מהרחמים לדין, וכאילו עכשיו הוא הולך לעשות, והוא... שהוא קודם נותן מהחסד לדין, שאפילו לפני שהוא ראה כצעקתה הבאה אליו. אז אמנם זה שכבר בא, אז אפשר להבין את זה לפי סדר של איך שכתוב בזמנים, שקודם הגיע הצעקה ואז בגלל זה הוא החליט לרדת. אז למה התורה הפכה את הסדר? היה צריך להיות מה כצעקתה? ירדנה וערה. כאילו כל המתעורר שאלה, אז הוא אומר לא, לפני שהוא מקדים רחמים לרוגז, מה הכוונה שהוא מקדים רחמים לרוגז? שהוא בא וקודם כל אפילו כאילו עובד על הצעקתה עוד לפני שהיא באמת צעקה, כאילו, חוזר אחורנית. ואז מידת החסד או מידת הרחמים היא נותנת למידת הדין, וזה בכלל היא ממתיקה. כמו שהוא אומר, שבן אדם קרוב אצל עצמו. אז אפילו אם הוא יעשה משהו שלא בסדר, כבר מראש הוא אומר זה בסדר. זה לא כל כך משנה.
כן, זה לא, כאילו, מקדים בכלל את הזכות, עוד לפני שבכלל אפילו יכולה להיות חובה. זאת אומרת, הקדוש הוא מנסה ככה לשפוט. כמובן שאז אנשים ישר מתרכזים, שמה שמה, כן, מה שמה הילדה הזאת. אבל זה רק לפי המדרש. זאת אומרת, לא צריך להתאפס לזה. המדרש זה ניסיון כאילו לבוא ולצייר איזה ציור, מה, איך יכול להיות כזה מדבר, צעקתה. אבל גם הוא הביא את חוויה פרו, כאילו, כל הסיפור גם במצרים. היה איזה, לא מדרש, כאילו. אז כמה, למה כזה ברור כמה הוא, כמו שמורה בנו, הוא התלונן, כמה, אתה לא רואה מה קורה, וכאילו, למה זה נמשר, כאילו, מה... אז, כאילו, היה כל הסבב הזה, למה כזה ברור הוא לא פועל, כאילו. נו, אז מה, מה תהיה התשובה? צעקות, אבל כמה, למה... למה צריך כל כך זמן בשביל התגובה שהקדוש ברוך הוא שהוא יניש את... או, אז בדיוק, כי הוא מחכה לתגובה שלך. כאילו, מה בעצם יוצא כאן? זה התחיל לקרות באותו רגע שאתם החלטתם, שאתם לא רוצים יותר. אלא אם זה באמת באותו רגע, אנחנו לא יודעים את זה. אנחנו שהם צעקו וצעקו וצעקו, עד שזה, אתה יודע, הגיע איזושהי מכסה שכבר אני לא יכול לשמוע טוב, אני רועד, אני פותר את הסיפור הזה. כאילו... אז טוב, זה... משמע פה, שעד אותו זמן קיבלו את זה כמציאות שצריך להסתדר איתה. כמו שהיום, מקבלים המון דברים בסופו של דבר כמציאות שצריך לחיות איתה. זה... כאילו, מי זה שצעק שמה שאי אפשר יותר לסבול? מי זה שצעק? האם זה... משה רבינו אפילו בעצמו, הוא לא אמר שמשה רבינו, הוא היה במדרגה דת... אז הוא צעק, הוא אמר לה כזה בחוי, הוא התפלל כזה ברור, מאז שאתה שלחת אותי עוד יותר, אז כאילו אפילו משה רבינו לא מבין, כאילו הוא היה יכול להגיד בסדר, זה שר ועונש או לא יודע מה, אבל הוא גם לא הבין, כאילו מה ש... הרב תמיד היה אומר את זה, שאם היה אחד באמת צועק, אז זה היה פועל. טענה היא כאילו שצועקים, אבל לא באמת צועקים, כאילו שצועקים איי, אבל לא צועקים על, ה... על, על, על כל המציאות המטורפת הזאת. זה, כאילו, פה מקומית, בסדר, מקומית, ודאי, עבר כבר. אני יודע, אנשים שחוזר חיים, לא יודע, יש מחלה במשפחה. נראה לך שהצעקה שם זה לא צעקה אמיתית, זה צעקה אמיתית, נו ו... בסדר, אני לא אומר שזה... אני אומר... אבל... אני לא חושב שהכוונה היא כאן שתמיד אתה יכול אתה תמיד יכול לשנות את הגזרה לכאן ולכאן, אבל אני כן חושב שהכוונה היא שאתה ודאי לא תשנה עד שלא תגיע לרגש הפנימי הזה, לתחושה הפנימית הזה. וכמו ש אולי זה החלק הכי יותר כתוב בראשות השבוע, שהתפילה של החולה על עצמו היא הכי חזקה. למה? כי ברור שאני לא יכול להרגיש את הכאב של מישהו אחר כמו שהוא מרגיש את הכאב שלו. אז ודאי בדברים שנוגעים אליי, ואני לא צועק. ונגיד אני עכשיו, לא יודע, צועק על פרנסה. אז מה אני רוצה? שאם אני לא... סתם, זה ברור עד שאתה לא מגיע לדיוטה התחתונה, אתה לא באמת מתחיל ליצור. אפילו בן אדם שזה נוגע לגבי עצמו. אז לגבי אנשים אחרים, ברור שמרגישים את הכאב, אבל זה לא שם כל הזמן. אפילו החולה לא רוצה להרגיש כל הזמן שהוא נמצא במצב הזה. בן אדם כל הזמן בורח לדעת העליון, כל הזמן בורח לאיזה מצב כזה של לא להרגיש את מה שקורה פה. יש מסופר על, היה המשפיע הראשון של תורת אמת, שקורא לו סימחוביץ', בעזרת השם פרטים. אז הוא היה מאוד מאוד חולה בסוף החיים שלו, הוא נפטר די צעיר, עכשיו בן 50, משהו כזה. ואז הוא כתב על זה דברים, הוא אמר שכדי להרגיש כל הזמן את הכאב, אז הוא התבונן בזה, שהרי הקדוש ברוך הוא בורא את העולם בכל רגע מחדש, אז הוא יתבונן בזה שבכל רגע הקדוש ברוך הוא בוחר לשים אותו במצב של החולי. הוא אומר שרק ככה הוא הגיע לצעקה אמיתית, כי יש נטייה גם אצל האדם עצמו לנסות... טוב, אין מה לעשות, זה כאילו...
אתה לא רוצה להיות שם, מצד שני, אתה, כמה כוח אתה יכול, כאילו, זה גם דורש כוח בשביל להיכנס למקום הזה, להתמודד איתו. כמו, אני יודע, גם עם, נגיד עם ילדים, או מערכות יחסים שלא כל כך הרבה סבב איזשהו שלב, יותר קל להתעלם, יותר קל, כאילו... דעת עליון. האדישות הזאת היא... האדישות הזאת היא למעשה, לא את הדעת עליון, ככה צריך להיות, מה נעשה? לא, כמה אנשים באמת מאבדים שינה על, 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 על הסיפור של עצמם אפילו. גם הסיפור של עצמך, זה צריך לגעת די עמוק עד שלא תישן בלילה. וגם אז אתה רוצה לישון. זה פחות מעדים. זה לא בריא. אתה תהיה בריא גם. כן, אז מה בן אדם בעצם אומר? אני, כאילו, אני מעדיף להיות בדעת עליון. כאילו, עזוב אותי מכל ה... כל החפירה הזאת, כל ה... כמה אפשר? לכן יש גבירות לגבי חשבון נפש, כאילו, פעם ביום. כן, אבל לא רוצה, אף אחד לא רוצה לעשות את זה. באמת, אבל מי רוצה לעשות את זה? מי רוצה לעשות את החפירה הזאת, הסודיקה הזאת? זה מעייף. זה מעייף, זה מתסכל, זה... היום זה נכון, אין לו כוח לנו. זה מעניין, אז מה... זה כנראה... גם דרך אגב, אני די משוכנע שהכוונה של שמשיח בא בהסך הדעת זה שאז אתה עולה לדעת עליון וכל הסיפור הזה של דעת תחתון הוא ייגמר, זאת אומרת, לא יהיה אותו יותר. זה כמו מה שהרב הראי"ה אמר, שתחטפו, יהודים תחטפו מסירות נפש, כאילו שאין, זה הולך להיגמר הסיפור הזה, איך הוא ייגמר? אם לאנשים לא יהיו יותר בעיות, אז איפה הם יהיו? איפה, באיזה עולם הם יחיו, אז רק יהיה דעת עליון, זה הכל יגידו, הכל זה ברור, מובן, שככה צריך להיות, ואין פה איזה... נהיה בפנסיה, כולם. כן, פנסיה תמידית, כל הזמן. לא יודע, זה... יש לאדם נורא נטייה לברוח לשם, לא רוצה את הסיפור הזה. אני כן צריך לזוז. שבת אתה פה? כן. נמצא איזה משהו מאוד מזה, איזה משהו. זה לא בדיוק, אנחנו כאילו למדנו את זה בנוח, לא יודע למה זה היה שם. אבל תמיד זאת לוקעות של מאמרים? לוקעות של מאמרים. ואתה מומצא לוקעות את המאמרים, או לפעמים זה מאמרים אחרים לגבי הפרשה? לפעמים זה אחר לגמרי, יש דברים שלא מופיעים פה, אבל זה מאמרים של אדמו"ר הזקן, אבל זה פשוט לא פה. הוא תמיד מבאר איזשהו מאמר של אדמו"ר הזקן. בדרך כלל הם נמצאים פה בתורה, אבל לא תמיד. טוב. עד כאן.